שלום, אני דבורה ברון, ואתם מוזמנים לצפות בסרטון שלי. יצאנו לפגוש את הזמרת והאומנית דבורה ברון על סט צילומי הקליפ לשירה יום חלום מתוך אלבומה החדש. את הסרטון ביימה דבורה בעצמה והיא מככבת בו. הסרטון צולם במשך יומיים בתל אביב וביישוב באריה בו דבורה מתגוררת כבר קרוב ל30 שנה. פצחת בקריירה מוזיקלית בגיל השלישי. מה לקח כל כך הרבה זמן? באיזשהו מובן, רק אחרי שנשארתי לבד, התחלתי להתמודד עם החיים. כמו כל טרגדיה. יש הרבה עצב וכאב, אבל את זה כולם יודעים, לא? מכירים?
ודווקא ההתמודדות הזאת היומיומית עם הלבד, הרגשתי שאני מתעוררת. המאבק הזה גרם לי להבין שאני עוד חיה. אף פעם לא חשבתי על שירה בתור מקצוע, למרות שהיו הצעות. עד שחבר טוב, דודי טבת, איש מכובד בתעשייה, פנה אליי ואמר, את השיר הזה את מוכרחה להוציא. לא הניח לי. הצליח לו. איך שיר נולד? כשאני רואה טקסט, אני שומעת המוזיקה, ואני מאמינה שיש מילים מסוימות שהתווים תואמים להם, כמו אשליה. או יש את הקריאה הזאת שדובי קורא לי, דבורה. אני ממש שמעתי את זה בתוך הראש. מאיפה שאבת השראה לסרטון? אני בת אדם שחולמת הרבה, ואני כותבת את החלומות שלי במחברת כבר הרבה שנים. אחרי שדוב נפטר ונפטרתי מהחפצים שלו, חלמתי. כנראה זה עשה לי משהו. שאנחנו רוקדים במראה, ואז אני הולכת והוא הולך אחריי. אני לא רואה אותו, אבל תמיד מרגישה.